אצטדיון הכדורגל הגדול במדינה שלנו. הקרב האחרון של העונה עומד להתחיל, וזה המשחק שיכריע את הטורניר. שתי הקבוצות נערכות לבעיטת הפתיחה בעוד כמה שניות. והמשחק מתחיל, כל העיניים על המגרש עכשיו. הקבוצה שלנו שומרת על הכדור כדי שהקבוצה השנייה לא תצליח לחטוף אותו. הכדור עובר משחקן לשחקן, בעוד הם מתקרבים לעבר קו העונשין של הקבוצה היריבה. החלוץ שלנו בועט, הכדור קופץ מההגנה של היריבה והשוער שלהם! אחר צהריים טובים, צופים יקרים. זו תוכנית הבריאות השבועית שלנו. היום נדבר על שיטות שונות להתמודדות עם מתחים. מתחים, אה? נוכל להמליץ על כמה שיטות הרפיה שונות שיכולות להקל ולשחרר מתחים בעשר דקות בלבד. השיטה הפשוטה ביותר היא לשבת בנוח על הספה או על כיסא נוח, פשוט להירגע ולנשום כרגיל, או שתוכלו להתענג על ספל תה צמחים חם. נסו להימנע מלחשוב מחשבות רציניות בזמן שאתם נהנים, או שתוכלו לעשות אמבטיה חמה ולשלב כמה תרגילי נשימה בזמן שאתם יושבים בתוכה. נשמו נשימה עמוקה מהאף בפה סגור, ואז טבלו את החצי התחתון של הפנים בתוך המים. תנשפו לאט לאט דרך האף. רק תזכרו שאף לא אחת מהשיטות האלה תפעל כמתק סמים ופשוט תעלים את כל הצרות שלכם. עייפות ותשישות בהחלט עשויות להקשות את חייכם, אבל נסו לזכור שתמצאו פתרונות לבעיות שלכם מתי שם. טלפון היד! תן לי, תן לי, תן לי, תן לי! צעידות ביער? אבל מה עם הזאבים? אוקיי, ועכשיו אני מחייקת את המספר. השנייה של המשחק עומדת להתחיל. אם אתם זוכרים, בסוף המחצית הראשונה אל תלחץ, אני מחייקת את המספר. תוספת הזמן שהשופט קבע עומדת להסתיים. מחייקת את המספר. והוא מוסר את הכדור מקצה המגרש. אני מחייקת את המספר. הוא מתקרב אל עבר השער. מספרת את החייקתי. הוא בלי שום עזרה, הוא בועט את הכדור לשער. ועכשיו לברוח. פוגע בקורה, עוד ביתה, עוד אחת, גול!
שמעת אותי. המפתח להיות יפה. תראו את זה, זה כל כך מאמן. כן, אני כבר מבינה את חוקי האופנה. אם היופי לא קוסם לך, אף אחד לא מתעניין בך. מעייף כל כך ומעניין כל כך, זה ברור. יופי זה כל הסיפור. כאן פעמים אני בוחרת ומיד נראית אחרת. זה הזמן להיראות יפה. סומק וטיפונת עודם, כבר אני יפה מקודם, ובסוף אני אהיה מלכה.
יקירי, גם אתה רוצה להיות יפה כמוני? האוזניים שלי בסדר. תן לי לעזור לך.
משועממת. למה הוא מתגנב ככה? הוא פוגש מישהו בתחנת הרכבת? מעניין מי זה. להכיר בינינו? אלו נימוסים יש לך. אתה יכול לקרוא לי, פשוט קרא לי משה. Thank you.
טובים, דוב. חבל שהוא לא יכול היה להישאר.
בסדר, עכשיו תורי להסתכל באלבום. או, אילו תמונות נחמדות. עכשיו אני אדע אילו חוויות עברת בקרקס. אל תריב עם ילדה קטנה. אז תזכיר לי שוב מי אתה? בעולם חוזר לבמה. מהרו ללכת לראות. ושלעולם לא תלך לאיבוד. כזה טריק נחמד הולך לו לאיבוד. אולי צריך לנסר אותך לשניים. שווה הדוב תצפו. זה ממש פשוט. עכשיו